يو نشبه يو يو זה נולד עצרה, הוא מת, הבן אדם מת, אין בן אדם, הוא מת, הוא מת. אני לא יכול להגדיל. יש ככל הנראה מישהו, רגע, אנחנו מנסים לראות אם יש או נחלץ וברב. אזרחי ישראל, מה שקורה בערי ישראל בימים האחרונים הוא בלתי נסבל. אנחנו ראינו פורעים ערבים, מציתים בתי כנסת, מציתים מכוניות, מסתערים על שוטרים, פוגעים באזרחים שלווים וחפים מפשע. זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל אותו, זה אנרכיה. שום דבר לא מצדיק את זה, ואני אגיד לכם יותר מזה. שום דבר לא מצדיק לינץ' של ערבים ביהודים, ושום דבר לא מצדיק לינץ' של יהודים בערבים. אנחנו לא נקבל את זה. זה לא אנחנו. ולאזרחי ישראל אני אומר, זה לא מעניין אותי בכלל אם הדם שלכם רותח, הוא רותח, זה לא מעניין. אתם לא יכולים לקחת את החוק לידיים. אתם לא יכולים לבוא ולקחת אזרח ערבי פשוט ונסות לעשות לו לינץ', בדיוק כפי שאנחנו לא יכולים לראות אזרחים ערבים עושים את זה לאזרחים יהודים. לא יהיה. והדבר הזה הוא דבר שמשותף, אני בטוח, לרוב אזרחי ישראל. אנחנו נמצאים במאבק בשתי חזיתות, בחזית אחת. מול החמאס, וכולנו מאוחדים, והחמאס יורד טילים ורקטות שפוגעים במידה שווה גם ביהודים וגם בערבים. אז בואו נתלכד יחד לעשות את המשימה שדרושה לנו.